כמובן שתוך כמה דקות אני פשוט זרקתי אותו מהמשרד. הלו? מר סעיד גנאים? כן. שלום לך, מדברת איילה חסון מערוץ 1, מה שלומך אדוני? אהלה וסהלה. נאמר לי שרכשת שטח של כמה דונמים באזור ראש פינה. כן. שמעת את הדיבור הזה שקיים, שכל מיני אנשים עשירים מהמפרץ, מסעודיה ומקטר, קונים אדמות באמצעות עורכי דין בארץ? אין דבר כזה. לא יכול להיות גם דבר כזה. לא חשבנו על זה, לא שמעתי. אתה תהיה מוכן להצטלם לכתבה שאני עושה בנושא הזה? למה לא? סעיד גנאים, תושב סכנין. שנים היה פועל באדמות ראש פינה, סופו של דבר רכש את הקרקע מהבעלים. הבעלים בן לאחת מחמש המשפחות היהודיות שירדו מצפת להקים את ראש פינה, אז ג'אוני או גאוני. בנות משפחתו של המוכר התנגדו לעסקה, לא הסכימו למכור לגנאים בשל היותו ערבי. בית משפט פסק לטובתו, גנאים אזרח המדינה וזו זכותו. במדינה הזו כל תושביה אותו דבר. מותר לערבי לקנות מיהודי ומותר ליהודי לקנות מערבי. עשו לך פרצופים קצת שקנית פה את ה... היה קצת כעס בהתחלה. שקניתי. איך העזת לקנות? מה? כן. הם נתפלו איך העזת לקנות. והלכנו משפטים והלכנו זה וזה עד שבית משפט החליט שזה... אין חוק במדינה שאסור לקנות אדמה מיהודי. אחר כך יש עוד הרבה אנשים שקנו. הנה פה השטח הזה על ידי. כן. זה של אסלן מזרעה. אולי את מכירה, פסל, השוק הגדול. תזכיר לי שוב מאיפה הוא? מזרעה, ליד נהריה. הוא בא ממזרעה? יש לו שני פועלים שעובדים בשטח כל הזמן, מטפלים לו וזה. בזמן הקטיף מביאים פועלים. וכמה אמרת שיש לו 80 דונם פה? 83 דונם יש לו. היו גמורים את האנשים האלה, בעלי השטח. הם היו גמורים כלכלית. כלכלית. והם לא ילכו למכור אדמה בלי כסף לאנשים. כמה נתנו להם? $5,000 לדונם, אני יודע. ובסוף... זה מה שכותבים, $5,000, אבל מתחת לשולחן נותנים עוד. זה כבר דבר אני לא יודע. וגם אם אתה יודע, אתה לא רוצה לגלות. גם אם אני יודע, אני לא אדבר. ברור. זה דברים סודיים בינינו. לא יכולים לעשות. על זה הם מתלוננים הרבה, שיש פה כסף מתחת לשולחן שעובר הרבה. היום את רואה, כולם מתחת לשולחן. כן. יש מישהו לא מתחת לשולחן? ואיפה, מי עוד גובל באדמות שלך? יעקב בלום. אוקיי, יעקב בלום היינו אצלו ב... הנה, הוא אחריי. כן. עבד אבו סאלח יש לו עוד... מאיפה עבד אבו סאלח? סכנין, כולנו בשטח הזה. אני לא יכלתי לקנות כל השטח, לא היה לי כסף. בשביל זה מכר אותו לכמה אנשים. ברגע שאני זכיתי במשפט, אז כולם נכנסו לרכבת. הלכו והעבירו בטאבו. מדינת ישראל עומדת להפריט מאות אלפי דונם. מושבים, קיבוצים, חקלאות, נדל"ן, כסף אדיר. זוהי אחת הדוגמאות הבולטות מדוע ההפרטה היא פסולה מעיקר. כי ברגע שאתה מפריט את הקרקע והקרקעות הן לא שלך, אז הגורמים האחרים יכולים להיכנס ולתפוס בעלות ואין חזרה. ברגע שיש בעלות אין חזרה. ההשקעה בקרקעות חקלאיות שיהיו אחר כך חיץ בין קרקעות יהודיות מצד אחד וקרקעות יהודיות אחרות מהצד האחר, ואתה תוקע טריז באמצע, זוהי בעיה. זו השיטה של נעיצות הקנה. אתה נועץ קנה, אחר כך זה הופך לכתם שמן של התפשטות באזור. אגב, את מטולה 12,000 דונם שנושקים ללבנון אפשר למכור לכל המרבה במחיר. אבל המטולאים במצב כלכלי איתן מחוברים היטב לאדמה. יש נטישה של אדמות, ופה הכי גרוע, נטישה של אדמות שנמצאות על גבול מדינת ישראל. מזה אני מוטרד, אני אלוף משנה במילואים, עד היום משרת בפיקוד צפון, ואני רואה את הנטישה של האדמות מראש הנקרה עד החרמון. ההיסטוריה מלמדת שמי שהחזיק את הקרקעות זה החקלאים על הגבול. ודאי. שום כוח צבאי לא היה מחזיק אילולא החקלאים היו נמצאים על הגבול. איפה הוא? הוא משקיע את העגלים עכשיו. הוא עומד על יד המיקסר. זה דדי? כשאת
משקיעה לך צורכי חקלאות, ההכנסה שלך היום יכולה להיות 100 שקל לדונם, אז לא הגיוני שתשלמי 10,000 שקל לדונם. 10,000 דולר. משלמים סכומים הרבה יותר גבוהים ממחיר השוק, כן. ואי אפשר לקבל אותה מחקלאות. גם אם החקלאות תעלה, מחר תהיה כפול ממה שהיא היום. זה לא יכול להיות. זה לא... המסקנה היא שמי שמוכן לשלם סכומים כאלה, בעצם המטרה שלו היא אחרת ברכישת. ודאי, זה גם לא חקלאים. חקלאי אין לו כסף לקנות אדמות, במצב של החקלאות היום. מי שקונה זה בעלים, אנשים שמשקיעים בקרקע מכל מיני שיקולים שלהם. מדברים ביניכם על לעשות עם התופעה הזאת? לא מדברים רק בינינו, מה זאת אומרת? יש גופים ציבוריים במדינה שצריכים לטפל בזה. יש חברת בת של קק"ל שנקראת הימנותא, שהיא אמורה לקנות קרקעות שלא יהודים. שכל פעם שבעבר שהיו מקרים שעמדו על הפרק ועמדו לקנות, אז פנינו אליהם. ניהלנו משא ומתן, הוא כבר היה בעניינים, עם קרן הקיימת, בשאר יישוב, וברגע האחרון הם אמרו שאין להם עניין לרכוש קרקע מיהודים. הם לא עושים בזה שום דבר. אז מי רכש את התופעה? ערבי? מי? דודתי שלי, אל תלכי לבדך, אינני הולך בשדה המוזהר. זה שני העמים יושבים כאן על קרקע, אנחנו יושבים על יותר קרקע, הערבים יושבים על מעט קרקע, יש להם רעב לקרקע. מי שיגלה חולשה הוא יפסיד, ואנחנו בינתיים מבטרים. אני מגדיר את זה ככה, שכל זמן שהתל אביבים ישבו עם הישבן על חוף הים ועם רגליים במים, זה יהיה בסדר. יותר מזה הם לא צריכים. השאלה אם המדינה צריכה להתנהג ככה. הברונים רוטשילד והירש רכשו את הקרקע משנת 1880 בעבור החלוצים. פעם קראו לזה גאולת הקרקע, בעצם גם היום.